שלום, כאן גיא קסטרו, ועכשיו יש לי את הטלפון הזה, לא עכשיו מה אני עושה, אני תופס אותו, תופס לי ככה את היד, והוא מרחב. איך אני עושה את זה? בואו ונלמד. אני פשוט לוקח את הטלפון, אני שם ככה את היד, ואז כשאני תופס פה ואת שלושת האצבעות האלה אני שם פה, ואז כל זה שאני עושה את היד, ככה זה נראה כאילו זה מרחף. ואז אני עושה ככה, ואז זה מרחף לי ביד. אז תודה רבה, תנו לייק למטה, ויש לי מספר תגובות לכם. לייקים, אני רוצה 250, ותגובות אני רוצה 350. תודה רבה.